דף מ"א עמוד ב', היום אנחנו הולכים לדבר על המלאכה שנקראת מצרף. זאת אומרת, אם אתה לוקח כלי שעבר מים חמים, היה בו מים חמים, וכרגע אתה שופך עליו מים קרים, ככה אתה מחזק אותו, זה חלק מהתהליך של הכנת הכלי, וזה נקרא תיקונו של הכלי ואסור בשבת. ניתן ללמוד מכאן מושא השכל עצום. לפעמים אדם רואה כלי יפה, הוא רואה את הכלי, אבל תדע מה התהליך שעבר עליו, הוא היה במים רותחים, היה באש, היה במים קרים. בן אדם לפעמים עוברים עליו כל מיני איסורים, שיבולת מים, שטפתני, פה יש לו מים חמים, פה מים קרים. הוא לא מבין מה כל זה, לאן זה מוביל, לאן זה מגיע, אבל הקדוש ברוך הוא מוביל אותו תהליך, מצרף אותו, מחזק אותו, מחשל אותו. לאחר כל התהליך ייווצר כלי יפה, הוא יגיע לתיקון שאליו הוא יועד. אומרת הגמרא, אומרת המשנה הקדושה, אנחנו מתחילים בדף מ"א עמוד א' במשנה למטה. המיחם שפינהו לא ייתן לתוכו צונן. יש לי מיחם, פיניתי אותו מעל גבי האש, או פיניתי אותו מהמים, אנחנו נדון בזה בגמרא, רש"י כבר מגלה לנו, כולם מתניתין מפרש בגמרא, בוא נחכה בסבלנות, לא ייתן לתוכו צונן בשביל שיחמו, אבל נותנו לתוכו, לתוך הכוס כדי להפשירן, זה כן מותר, ובוא נראה את הגמרא. שואלת הגמרא, מהי כאמר? אמר עבד אבר מתנה אחי כאמר, המיחם שפינה ממנו מים חמים, הוא עמד על האש, רוקנתי אותו לחלוטין, כרגע המיחם הזה ריק, לא ייתן לתוכו מים מועטים כדי שיחמו, שהמים יתבשלו בעצם, יתחממו מחום הדפנות, זה אסור, אבל נותן לתוכו מים מרובים כדי להפשירן, זה מותר, שים הרבה מים ובכך הדפנות רק בעצם יפשירו את המים מהקור שלהם ולא יבשלו, זה כן מותר. שואלת הגמרא, והלא מצרף, הרי המיחם הזה עמד עד הרגע על האש, כשאתה שופך עליו הרבה מים קרים, זה בעצם מחזק אותו, מתקן את הכלי, אסור לעשות את זה בשבת. עונה הגמרא, רבי שמעון אמר דבר שמתכוון מותר, כפי שראינו כבר מספר פעמים, רבי שמעון אומר, אם הכוונה שלך היא לא בשביל הפעולה, היא לא בשביל המלאכה, הרי המלאכה מותרת, וגם כאן אני מתכוון להפשיר את המים ולא לצרף, ועל כן מותר. שואלת הגמרא, בכלל לא מסתדר כל הביאור הזה, מתקיף לאביי, מי דמיחם שפינה ממנו מים קטני שהוא שפך את המים, מיחם שפינה הוא קטני, משמע שהוא פינה אותו מעל גבי האש, ועדיין יש מים בתוכו. אלא אמר אביי אחי כאמר, המיחם שפינה הוא ויש בו מים חמין, עדיין הוא מלא, לא ייתן לתוכו מים מועטים בשביל שיחום, הוא בעצם מבשל על ידי כך את המים, אלא אבל נותן לתוכו מים מרובים כדי להפשירן. זאת אומרת, כך מים מרובים ותשפוך לבתוך המים שנמצאים בתוך המיחם שפינה אותו מעל גבי האש. על ידי כך המים בעצם קצת יפשירו אבל לא יתחממו לחלוטין. זה מותר. הראשונים מסבירים שישפוך הכל בבת אחת ולא ישפוך מעט מעט כדי שהם לא יתבשלו מחום המים. זו כוונת משנתנו, אבל מכאן אנו רואים מיחם שפינה ממנו מים ששפך לחלוטין את המים, לא ייתן לתוכו מים כל עיקר, מפני שמצרף, ורבי יהודה היא באמת אסור, דאמר דבר שאין מתכוון. עשו. אומרת הגמרא, אמר רב, לא שנו, כל מה שמותר לתת מים חמים זה דווקא להפשיר, בעצם כמו שאביי הסביר שיש מים במיחם, ואני מוסיף עוד מים כדי להפשיר אותם. אבל לצרף, אם המיחם ריק ומפונה מהמים שבו, ואתה שם את המים כדי לצרפו בעצם, זה אסור, כמו שאביי הסביר את המשנה. ואילו שמואל אמר, אפילו לצרף נמי מותר, כמו שאמר רב עדה והסביר את המשנה, כשיטת רבי שמעון שמותר. שואלת הגמרא, איך ייתכן לומר כך? לצרף לכתחילה מישארי, הרי גם כפי שהסברנו את המשנה, הוא שם שם המים כדי להפשירן, ועל הדרך זה מצרף, איך ייתכן ששמואל אומר, אפילו לצרף שמשמע שלכתחילה מותר? אלא איתמר, אומרת הגמרא, חייבים להסביר את המחלוקת של רב ושמואל בצורה אחרת, אלא איתמר, אחי איתמר. אמר רב, לא שנו, מה שראינו, מה שרב עדה הסביר בעצם, שמותר לתת מים קרים לתוך מיחם ריק שעמד מקודם על האש, זה דווקא שהוא להפשיר, שהוא לא ממלא את זה עד למעלה. זאת אומרת ככה, הצירוף נעשה רק כשממלאים את המיחם עד שפתו העליונה. ולכן רב אומר, אם אתה שם בזה פחות מים כדי להפשיר, מותר, אבל שיעור לצרף אסור. שמואל אמר אפילו שיעור לצרף מותר, זאת אומרת לא ששמואל מתיר ברור לצרף. הוא מתיר להפשיר, וכשיטת רבי שמעון על הדרך לצרף, גם זה מותר. מבינה הגמרא בעצם ששמואל סובר כרבי שמעון לכל הדברים, לממרא דשמואל כרבי שמעון סביר אלי, כפי שאנו רואים שדבר שאינו מתכוון מותר, ומשווה הגמרא גם את מלאכה שאינה צריכה לגופה, שגם בזה רבי שמעון מקל, ואם כן רבי שמעון, שמואל תמיד סובר כרבי שמעון, ואמר שמואל, מחבין גחלת של מתכת ברשות הרבים, בשביל שלא יזוקו ברבים, גחלת של מתכת בוערת, מותר לחבות בגלל נזק הרבים, אבל גחלת של עץ לא, אבל לא גחלת של עץ, כי זה בעצם איסור דאורייתא, אתה עושה פחם, ואיסלה גדת אכסבה לכרבי שמעון, אפילו של עץ נמי, כי רבי שמעון מתיר לחבות גחלת של עץ, מטעם אחר, לא בגלל דבר שאינו מתכוון, הרי פה הוא כן מתכוון, אלא בגלל מלאכה שאינה צריכה לגופה, אני בכלל לא חפץ פה בפחם הזה, אני גם לא רוצה בגחלת, אני מבחינתי שלא היה פה כלום, רק פה יש עכשיו סכנה לרבים, אני מחבא, ואם כן, למה הוא עושה בגחלת של עץ? עונה הגמרא פשוט מאוד, בדבר שאין מתכוון סבר כרבי שמעון, ולכן פה הוא יתיר למלות את המיחם שפינהו מהמים עד שפתו העליונה, ואפילו שזה מצרף,
כי בכך הוא סובר כרבי שמעון, אבל במלאכה שאינה צריכה לגופה, סבר לה כרבי יהודה. עדיין לגבי מלאכה שאינה צריכה לגופה, הוא סובר כרבי יהודה שזה אסור, ולכן בגחלת של מתכת מותר, ובגחלת של עץ שיסועה מדאורייתא אסור. זאת אומרת, כל היתר של שמואל זה דווקא באיסור דרבנן, שזה גחלת של מתכת, ובמקום שיש נזק לרבים, הוא מתיר לחבות אותה. אמר אבינה אילכך, בעצם מכך ששמואל מתיר לי לחבות גחלת של מתכת, שזה מזיק את הרבים, כיוון שזה רק דרבנן, אני לומד דין נוסף. קוץ ברשות הרבים, ואנשים יכולים להינזק מהקוץ הזה, מוליכו פחות מ-400, שגם זה רק איסור דרבנן, ועל כן יהיה מותר לי פחות מ-400. ובקרמלית, שעצם הטלטול בה היא דרבנן, אפילו טובה, כיוון שכך אני רואה דינו של שמואל, שכל מה שדרבנן מותר לעשות במקום שינזקו רבים. בהצלחה רבה, ולהתראות מחר.